בוקר טוב וברוכים הבאים. Dear guests, good morning and welcome. ועידת נגישות ישראל השלישית נערכה במרכז הכנסים אבניו בקריית שדה התעופה וכינסה תחת קורת גג אחת אישי ציבור, מקבלי החלטות, נציגי הארגונים והחברות המובילים בארץ ואנשי מקצוע מכלל התחומים. געתם לוועידה עבור המשתתפים בסדרת החברות המובילות את נושא התמעת הנגישות בישראל. לאחר המעבר בסדרה, הוזמנו משתתפי הוועידה להיכנס לעולמם של אנשים עם מוגבלות דרך מתחם התנסות חווייתית. דבר שאמור להיות כל כך פשוט כמו קניות, הפך להיות סיוט. זה משהו שלא ניתן לתאר אותו במילים וזה חוויה מטלטלת. לבקר בתערוכת ספקי הנגישות המרשימה, בה ניתן היה להתרשם מהחידושים האחרונים בתחום. בשנים האחרונות אנחנו נתקלים יותר ויותר בטכנולוגיה בשירות הנגישות, שהביאה ללא ספק לפריצת דרך בהרבה תחומים. כזו המאפשרת לאנשים עם כל מיני מוגבלויות לומר, כן, אני יכול, גם כשלכאורה זה בלתי אפשרי. מה שקרה פה ב-15 שנים האחרונות, זה מהפכה של ממש. אתם אלה שעושים את המהפכה. כשאתה מייצר נגישות ואתה מייצר חדשנות בנגישות, אתה מייצר תועלת. והכלים של הנגישות הם כלים שמאפשרים לנו, גם לחברה כולה, נגישות אליכם, אל היכולות. תראו, האתגרים הלאומיים שניצבים בפנינו מחייבים אותנו לא לאבד קשר עין עם הצורך לקדם ולשלב אנשים עם מוגבלויות, כל המוגבלויות, בכל המעגלים האפשריים. תפיסת העולם אומרת שאתה מנגיש את הסביבה לאנשים ולא את האנשים לסביבה, היא הסיפור כולו. באמצעות הטכנולוגיות הקיימות היום, באמצעות המשאבים שיש לנו, אנחנו יכולים לקצר מאוד מאוד טווחים ולאפשר לכל פרט בחברה שלנו, כולל אנחנו עצמנו, בצורה מכובדת ועצמאית להגיע אל מטרתם. Every comprehensible announcement at the train station, every clearly recognizable edge of a step, every official document written in simple language is one step forward towards inclusion. This enables all people, including those with handicaps or disabilities, to participate in our city's social, professional, scientific and recreational life. Touchscreen devices, tablets, smartphones, all the technologies that we have nowadays are not fully accessible for people with sight loss. We started developing a technology that makes possible for people with sight loss to be part of the same social modern era we live today. השנה קפצנו מדרגה. יזמנו והפקנו את ועידת נגישות השלישית בסימן נושא חדשנות, במטרה להיחשף לפיתוחים חדשים בתחום הטכנולוגי, הסביבתי ועוד, ולאפשר הקנייה של כלים מקצועיים לעוסקים במלאכת הנגישות. המטרה הסופית הינה לקדם את המקצוענות של כולנו בדרך להטמעת הנגישות ולשיפור איכות חייהם של אנשים עם מוגבלות, וללמוד מניסיונם של אלה שהנגישו את שירותיהם בהצלחה. שלב. יזמים צעירים הציגו פיתוחים מרשימים לשיפור איכות חייהם של אנשים עם מוגבלות. עבור עשרות החברות שהציגו בוועידה, הייתה זו הזדמנות יוצאת דופן להציג את החידושים בתחום הנגישות. אנחנו מביאים לארץ שני מכשירים שלמעשה הופכים את חיי היומיום של היושב בכיסא גלגלים לנגישים יותר, ובקלות ובמהירות אנחנו מחברים אופן חשמלי קדמי לכל כיסא גלגלים? התרומה שלנו לתחום הנגישות הוא בעיקר משטחי נגישות, פסי הולכה. המטרה היא להקל על קשי ראייה. הכיסא הזה יכול לאפשר לנכה בעצם עצמאות גם במרחב שהוא לא הבית הפרטי שלו, הנגיש והמותאם, אלא הוא יכול לצאת יותר החוצה, להביא איתו מהבית בעצם כיסא שעליו אפשר להתרחץ, בלי הצורך להרטיב את הכיסא גלגלים הרגיל שלו. אתה מבין? למי המוצרים האלה מיועדים בסופו של דבר. וזה האושר הגדול.
פרסים מיוחדים על קידום הנגישות על שם שמחה לוסטיק ז"ל הוענקו לפרויקטים מעוררי השראה לעיריית קריית ביאליק, קרן קיימת לישראל, מוזיאון הילדים לונדה ולרכז הנגישות של חברת עמות השקעות בן אברהם על תרומתו ופועלו לקידום הנגישות. אני נהנה מהעשייה הזאת. אני חושב שזה אחריות של כל בן אדם במדינת ישראל לעשות את זה. אם אני מטייל במדינת ישראל, בשביל ישראל, והולך לאורכה ולרוחבה, שום סיבה בעולם שכל השאר לא יבואו ויהנו ויעשו את אותו דבר באותו מידה. אחרי שעות ארוכות של הרצאות מרתקות ופאנלים מקצועיים ומעשירים, הסתיימה הוועידה, ואנו עם הפנים קדימה להמשך העשייה בדרך להנגשת ישראל לכל אזרחיה.